4, 3, 2, 1. זו עלולה להיות הספירה לאחור לסוף החיים שלכם, אבל זו עשויה להיות גם הספירה להתחלה חדשה. ב-31 במאי, יום ללא עישון, כולנו מתחילים להפסיק לעשן. למידע, התקשרו לטלמידע של האגודה למלחמה בסרטן. 1-800-599-995. הנה עוד דרך למציאת אהבה. התקשרו, האזינו לטובות קוליות של גברים או נשים, והשאירו הודעה למי שתרצו להכיר. הם כבר יחזרו עליכם.